היה ילד אחד, שאל את האבא שלו, אבא, מה זה אתון? זה האישה של החמור. אמר לו הילד, מה, גם חמורים מתחתנים? אמר לו, אבא, רק חמורים מתחתנים. אני לא מסכים עם הרעיון הזה. אבל אני מסכים בהחלט שרק חמורים מצליחים בנישואים. מה זאת אומרת? נישואים זה עול. כל בעל חיים שלו זה תכונה יפה. באמת, כל בעל חיים הוא איזה כוכב. לא סתם אומר שלמה המלך, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. הגמרא במסכת עירובין אומרת שאלמלא הייתה ניתנת התורה, היינו לומדים דברים מבני בעלי חיים. היינו לומדים צניעות מחתול, בינו לבינה מיונה, כל מיני דברים מעניינים מבעלי חיים. מה אפשר ללמוד מחמור בלי להעליב? חמור הוא אלוף העולם בנשיאת עול. אתה יכול לקחת אותו להר, לעלות אותו כזה הר עם מסע של 30 קילו. מה זה בשבילו? זה כלום. הוא לוקח בית שלם, הוא ישן בעמידה עם העול עליו. כך להבדיל את אח שלו הגדול הסוס, שמת עליו, הוא קף, הוא בטראומה, אוקיי? סרק אותי, עברתי פה משהו. חמור אלוף בנשיאת עול. אומר הפסוק, טוב לגבר שיישא עול בנעוריו, וזה עול אישה בין השאר. נישואין זה עול. אבל זה יכול להיות העול הכי מתוק בעולם. אם לא תנסה לפרוק אותו כל הזמן, אם תקבל את זה כמחויבות. מחויבות. לא מתי שבא לי אני פה, מתי שלא בא לי אני לא פה. תהיה גבר, תהיה רציני. גם את גברת. מחויבות, למילה כמעט הכי חשובה בזוגיות לאורך זמן. בהצלחה.